מעיין ומקס, צאו קדימה. אני מאוד מאוד לחוצה. אני יודעת שהמנה שלי לא טובה. אני ממש לא רוצה ללכת הביתה. לא רוצה ללכת הביתה פשוט. כמו שאתם מבינים, אחד מכם עוזב אותנו הערב. בוא נתחיל איתך, מקסי. מה אתה הכנת? עשיתי כמו גספצ'ו כזה, עם טרטר, שמתי שמנת חלפיניו, עשיתי ברנואזים של מלפפון, עגבניה. שוקולד היה על מלפפונים שמלמעלה. נכון, מלמעלה. זאת המנה שלי, אם אני שלם איתה. פשוט קיבלתי בלקאוט, לא ידעתי אם כל כך איך לעשות. אבל אני כאילו, מהרגע שנפגשנו, אני כל הזמן אומר לך להניח את המקום הזה שלך שמקבל בלקאוט, ובוא תהיה רק מקסי יודע לבשל. כאילו, כמה אני יכול להגיד לך את זה? כמה פעמים אני יכול להגיד לך את זה? כדי שאתה לא תעשה מנה שהטיבול שלה הוא גבינת שמנת חלפיניו וביצה, עם מיץ מלפפונים ושוקולד מגורד מלמעלה. זה נשמע רק מה שהיית רוצה לאכול? לא, לא הייתי אוכל את זה. הכנת לנו את זה. אני יודע, דווקא השוקולד לא הייתה הבעיה הגדולה. התמודדת עם זה יפה. הדבר היחיד שפתרת נכון זה את השוקולד. נכון. מה אתה עושה כשיש לך סרוויס גרוע? מה אתה עושה כשיש מבקר משתן במסעדה? ומה אתה, בתור לידר, בתור מוביל, מה אתה עושה? זה רק לשמור על קור רוח. רגע. לא שום דבר אחר. כשכל העולם מסביבך קורס, הדבר היחיד שאתה עושה זה אומר, הכל בסדר. אתה חייב להתחיל להיות כזה עבור עצמך. אתה חייב להצליח בסיטואציות הקשות ביותר לשמור על קור רוח. אני לוקח את הדברים האלה לעומק ליבי, וזו עבודה קשה. אם אתה הולך מפה היום, זה הדבר היחיד שאתה לוקח איתך, לא שום דבר אחר. מעיין, איך היה ברנץ'? אני יכולה להתחיל ולהגיד מה עשיתי במנה. עשיתי סלמון. עשית סלמון צרוב מבחוץ, נע מבפנים, טוויל של שוקולד ורוטב ירוק שאני מניח שהיו בתוכו ביצים, למרות שבשום פנים ואופן לא טעמתי. ביצים. היו חלמונים בתוך הרוטב. זה את מספרת עכשיו. קיבלתי. מה קרה? הבנתי מה אני רוצה לעשות עם המנה בשלב מאוחר שלה מדי, וזאת הייתה התוצאה. את יודעת שהיה מספיק בכל הדבר הזה, זה פשוט לעשות ביצת עין, להניח אותה על הסלומון, ולדאוג שהסלומון עשוי כמו שצריך, והוא לא נע מבפנים לגמרי. ברמה הטכנית, הדג לא היה עשוי כמו שצריך. לא הרגשנו ביצים במנה. סלט החסה שלך היה משהו שבגדול צריך להישאר בצלחת אחרי שמפנים אותה לשטיפת כלים, ולא משהו שמגישים אותו עם הצלחת. גרוע. פשוט גרוע. ברמה האישית, כמו שאמרתי למקס, את חייבת קודם כל להתפקס. כשאת לא מתפקסת ואת מתחילה לרוץ, חוסר הניסיון שלך, בגלל שאתה בכי צעירה, די, אין איך להתמודד איתו כשכבר יצאת לדרך ואת על 200 קמ"ש, אין איך לעצור ולצאת מזה. מעיין ומקסים, אנחנו ניפרד עכשיו מאחד מכם. המודח הערב או המודחת? מעיין זאת את. מקסים, אתה יכול לחזור למטבח. פיניטו לקומדיה. אלוף. תכננתי ללכת לעשות כבר סרוויס. וואלה. הכל בסדר. מה תשורה? מאוד בהלם. אני בהלם. יותר מאוכזבת מעצמי. אני יודעת שאני בתחילת דרכי, אני יודעת שיש לי עוד הרבה ללמוד. אני חושבת שבזמן הקצר שהייתי פה למדתי הרבה. יצאתי מאזור הנוחות שלי, ברוב הפעמים זה לא עבד. וזה מה שהוביל אותי לרגע שאני נמצאת בו היום. ואני רוצה להגיד תודה. תודה שהאמנת בי לרגע. זה שאת יודעת להיות אסירת תודה על ההזדמנות הזאת, שהובילה אותך עד כאן ולימדה אותך את כל הדרך הזאת, זה מהמם בעיניי. אני חושב שאת צריכה לצאת למסע, ללמוד עוד, לעשות. אל תפחדי, תמשיכי עם הדבר הזה הלאה, קדימה. היית מתמודדת מהממת. תודה ש... מה את יכולה להיות טבחית מעולה? פשוט מאוד צעירה גם, כן? מתוך המקום הזה תקחי את האנרגיה, אז תחייכי, באמת תחייכי, מגיע לך לחייך. את תהיי טבחית מעולה. ביום אחד את תהיי שפית של מסעדה שלי, איפה שתרצי בעולם. אני מבטיח לכם. וואו. אני מבטיח לך את זה. כי אם תמשיכי עם הרצינות הזאת, זה מה שיקרה.
מעיין, אני בטוחה שאת תצליחי. את לא יכולה לא להצליח. זה... אין. זה כזה, נכון. אין אופציה כזאת. אנחנו באמת רוצים להגיד לך תודה רבה שבישלת בשבילנו. רבה לכם, על ההזדמנות. תודה לך, מאיה. תודה, מעיין. קיבלתי סכין זהב. מה? אולי בא הדבר האמיתי. יש. עצם העובדה שהגעתי למשחקי השף בגיל 21, זה דבר שהוא די מרשים. מי שעבדה הכי טוב בנבחרת של זה זאת מעיין. אני יוצאת לי פה עם הרבה ערך מוסף, גם למחמאות שהשפים אמרו לי. המנה הייתה באמת מושלמת. אני עפתי. טורבו מעיין. בוא נצא מהמטבח. אז אני יודעת שהכל עוד לפניי. בעצם זה שאהבתי עכשיו, זה רק נותן לי יותר דרייב להתקדם במטבח.